אוקיי, בייגלח. סוג של בייגלח ירושלמי, אבל קצת עם טוויסט. קילו קמח לחם. קילו קמח לחם. ואני לוקח 30 גרם שמרים טריים. אם אין לכם שמרים טריים, יש לכם שמרים יבשים, אז זה רק 10 גרם שמרים יבשים, בערך כף של שמרים יבשים. אנחנו שמים עכשיו 3 כפות סוכר. מישהו אובססיבי יכול לשים 30 גרם סוכר. ואז אני מוסיף מים. אז אני שם משהו כמו 500 גרם, 550 גרם מים, מערבב, עד שכל הבצק מתאחד, הבצק לוקח את כל הקמח מהדפנות של הקערה. אתם רואים? הוא אוסף את הקמח. עכשיו אני מוסיף כפית של זרעוני ינסון, כף של מלח ו3 כפות שמן זית. טוב, מאוד פירותי. תראו את הצבע המדהים הזה. עכשיו נמסק מפה מחורפש. תראו לב, אני לש קצת אחרת. בדרך כלל אני מסובב את הבצק על עצמו. משהו כמו 12 דקות לישה. נגמר הלישה, אני מעביר את הבצק לקערה משומנת בשמן זית, אז אני משמן בשמן זית. אוקיי, לא יותר מדי. כדי יעזור לבצק לטפוח בלי להידבק לדפנות, ואז יהיה לנו יותר קל לנקות. אוקיי? אני עוטף את הבצק בשמן זית. יפה מאוד. אני שם ניילון על הבצק. ושולח אותו להתפחה של משהו כמו 3/4 שעה. שימו לב איך הבצק גדל באטרף. ועכשיו אני אחלק אותו לכדורים, בערך 10 כדורים, אני קודם מוציא את האוויר, אוקיי? ואני מחלק. ומייצר על קמח, על העץ, הכי טוב על עץ. אתם יכולים לחלק גם 10, אתם יכולים לחלק גם 12, זה תלוי מאוד בעובי של הבגל שאתם רוצים, אוקיי? אין שום בעיה, באמת, תרגישו חופשיים. אפשר לקמח קצת עכשיו, כדי שלא ידבק לניילון, ולא לקמח יותר על המידה, ואנחנו נותנים לו תפיחה של בערך 20 דקות. 20-30 דקות. אנחנו לוקחים את הכדורים, נקינו 20 דקות, ועכשיו אני מייצר מהם נקניק מאורך, אני מגלגל אותם על עצמם. בדיוק, דרך אגב, כמו שעושים את הנקניק של החלה, אוקיי? כמו שעושים בגט, דרך אגב. אוקיי, אנחנו לוקחים את הגלילי בצק שעשינו ומצפים אותם בסירופ סוכר, ואחרי זה מעבירים אותם לתוך התבנית המקסימה הזאתי, ועדיף לקנות בשוק הפשפשים, משומש, ולא להוציא הרבה כסף. ואז גם נראה בלדי בלדי, אוקיי? ובכלל בלדי בלדי זה יותר טוב, לא? מחדש. שם את הבייגלה לאורכה. אם הם קצת יותר מדי ארוכים, אין בעיה, אני מקבץ אותם טיפ-טיפונת. אוקיי? אז אני מכסה אותם שוב בניילון, לא ניילון נצמד, אלא פשוט ניילון כזה של שקית זבל, שאני ממחזר אותה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, זה לא כל הזמן משמש בחדשה, אוקיי? חבל על הסביבה, ואני נותן להם לטפוח עכשיו משהו כמו 3/4 שעה, שעה עד 1.5 שעה, מאוד תלוי בטמפרטורה בחוץ. אנחנו מורידים את הניילון ותראו איזה יופי. אז אנחנו לוקחים את זה ושמים בתוך התנור.
אוקיי, שימו לב איזה בגלח מטורפים יש לנו פה. ריח פצצה, ואת זה אנחנו אוכלים עם זאטר או קצת מלח גס. משפשפים יחד, לוקחים את זה. מוסף התרבות של הארץ, כוס קפה, ליאוניד פוקרובסקי, סיפור. בבקשה, אוכלים.